ערב טוב לכולם. אנחנו מסתכלים פה בזוהר, פרשת אמור, בעמוד השני, עוד קוף למד. בואו ראה. בשעה שהקדוש ברוך הוא היה הורג לבחורי מצרים, דיינו כל אלו שהרג בחצות לילה, והוריד המדרגות שלמעלה למטה, בא בשעה נכנסו ישראל בברית אות הקדוש, שנימולו ונתחברו בכנסת ישראל ונתאחדו בה. אז הראו אותו אדם על הפתח. ושני דמים היו. הדם הזה ששמו על הפתח, הוא היה מעורבב משני דמים. אחד של פסח, ואחד של מילה. והיה נרשם על הפתח רושם האמונה, אחד מכאן ואחד מכאן ואחד ביניהם, שוסות ג' קווים ימין, שמאל ואמצע. וכן נאמר ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף כדי להראות אמונה. אז נראה שוב, עוד קוף למד. בואו ראה, בשעה שהקדוש ברוך הוא היה הורג לבחורי מצרים. הבכור זה הבן הגדול. הכוונה שקדוש ברוך הוא הורג את הגדלות של האדם. זה שהאדם חושב את עצמו גדול, זה שאדם משועבד לאהבה העצמית שלו, זה נקרא מצרים. מצרים זה מלשון צרות, שאדם חי בעולם צר ורואה רק את עצמו. אז הקדוש ברוך הוא הורג את בחורי מצרים. כלומר, האדם מגיע למצב שאהבה עצמית שולטת בו, אז יש בו דמיונות שונים של גדלות. אז לכן הקדוש ברוך הוא הרג את בכורי מצרים. כוונה היא לסוגים השונים של דמיונות של גדלות שיש לאדם. דיינו כל אלו שהרג בחצות לילה. המושג חצות והמושג הרג זה אותו מושג. כי חצות משמעותו שאני חוצה את הלילה לשניים. בדומה לקריאת ים סוף. שהזוהר מסביר שהים מדובר על ים של תענוג, שהמצרים שבאדם הוא רוצה את כל הים, והוא לא מוכן לחצות את הים לשתיים. זה האפיון של הרצון לקבל של האדם, שהרצון לקבל תמיד רוצה את המקסימום. ודרך הקדושה היא הפוכה.
אז לכן המושג של חצות, כוונה לחציית המדרגה לשתיים. לכן המכה הזאת נעשתה דווקא בחצות לילה, כלומר עצם החצייה של המדרגה לשתיים היא נותנת את המכה לבחינת מצרים. כשמדברים במושגים פשטניים, אז הכוונה לרצון לקבל החושני של האדם, שתמיד האדם רוצה את המקסימום האפשרי, מקסימום תענוג. והתורה אומרת לא. התורה אומרת בכל דבר, בכל עניין, שהאדם צריך לחצות את התענוג לשתיים, ולהסתפק רק בחלק ממנו. מדוע? כי חיים שבנויים על רצון לקבל, הם חיים שלא יכולים להיות מחוברים לבורא. כי בבורא אין רצון לקבל, אלא רק רצון להשפיע. אז ממילא אם אדם חי בשליטה גמורה של הרצון לקבל, הוא מפסיד את הבורא. כשמדברים במונחים יותר גבוהים, אז הים נקרא ים החוכמה האלוקית. וכמו תמיד, אז הרצון לקבל של האדם רוצה לקבל את כל הים. בחוכמה האלוקית יש תענוג עצום. אז זה העניין שחז"ל אומרים, שלא תהיה חוכמתו מרובה ממעשיו. כי בחוכמה יש תענוג עצום, תענוג גדול מאוד, וזה מושך את האדם. אבל המעשים, כלומר, לתרגם את החוכמה הזאת למעשים, למען הכלל, למעשים של נתינה, אז זה האדם לא רוצה. המצרים, הם רצו את כל הים, אז הם קיבלו את כל הים. וישראל עוברים ביבשה בתוך הים. אז דומה לזה היה פה. גם החוכמה האלוקית, עוד יותר מהתענוגים הגשמיים אפילו, כי אין מה להשוות בין התענוגים הרוחניים לתענוגים הגשמיים, שהתענוגים הרוחניים הרבה הרבה יותר גדולים. שם האדם צריך להיזהר עוד יותר, שלא להיות דבוק בתענוג לכשלעצמו, תענוג של ההתחברות עם השם, אלא לקחת את כל החוכמה האלוקית לכיוון של מעשה. גדול המדרש שמביא לידי מעשה. זה אומר הזוהר הקדוש, בוא הורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא היה הורג לבחורי מצרים, דיינו כל אלו שהרג בחצות לילה. הזוהר מפרש, מה זה לילה? לילה זה אור גדול. ככה זוהר אומר. זה כמו אדם שמסתכל לתוך השמש, אז נהיה לו חושך בעיניים. אותו דבר, אם אדם רוצה למשוך את החוכמה האלוקית בשיא גדלותה, זה נקרא לילה. זה מחשיך את האדם. והוריד המדרגות שלמעלה למטה. כלומר, כל מה שנדמה לאדם שזה למעלה בחשיבות, הוריד את זה למטה. בא בשעה נכנסו ישראל בברית אות הקדוש.
אז גם הברית דומה לחצות לילה. כל הדברים הללו, חיתוך האורלה, שהוא מסמל את חיתוך האגו של האדם, חיתוך הרצון לקבל, גם חצות לילה, גם עניין של מכת בכורות, גם עצם היציאה ממצרים, כל זה מסמן את זה שהאדם צריך לצאת מהאהבה העצמית שלו. בא בשעה נכנסו ישראל בברית אות הקדוש, שנימולו ונתחברו בכנסת ישראל ונתאחדו בה. מה זה כנסת ישראל? כנסת ישראל זה השכינה. מה זה שכינה? אומר הזוהר, הוא שוכן והיא שכינה. זאת אומרת, זה אותו דבר, זה הבורא. אך כשמדברים מצד האור, זה נקרא שוכן. כשמדברים מצד הכלי, זה נקרא שכינה. הוא מלך והיא מלכה. הוא קול והיא קלה. יש לנו בורא אחד, אבל הבורא האחד הזה, הוא מתגלה באופן של אור וכלי, מילוי וחיסרון. אז המושג כנסת ישראל, א', מדרגה רוחנית שכוללת וכונסת את כל נשמות ישראל, וזה הכלי הגלובלי האולטימטיבי לאורו התברך, הכללות, ההרמוניה שאמורה להיות בין שבטי ישראל. הכנסת ישראל הזאת נמצאת גם בכל אדם באופן פרטי. כי כל אחד כלול מכל הכלל. אז איך אפשר להתחבר עם כנסת ישראל? איך אפשר להתחבר עם הכלי שמקבל בתוכו את התודעה האלוקית? התשובה היא על ידי ברית. כנסת ישראל הזאת נקראת גם בשם אשת חיל, כי היא מתחברת רק עם חיילים, רק עם אנשים שמסוגלים לקבל פקודות ולציית. קיום הפקודות והציות, זה בונה את הכלי להשראת השם יתברך, שזה נקרא השראת השכינה. אנחנו אומרים בשבת, ממקומך מלכנו תופיע. אז זה המקום שלו. המקום שדרכו הוא מופיע, זה הכלי שעל ידו הוא מתגלה. הכלי הזה בנוי מאמונה. האמונה היא כלי להשראת השוכן. הכלי הזה בנוי מאהבה, מחמלה, מאכלה. זהו מה שאנחנו אומרים, ממקומך מלכנו תופיע. מדברים הרבה על המקום. ברוך כבוד השם ממקומו. מה זה המקום שלו? המקום שלו זה הכלי שאנחנו מכינים. ושם הוא יתגלה.
אז הראו אותו אדם על הפתח, ושני דמים היו, אחד של פסח ואחד של מילה. והיה נרשם על הפתח רושם האמונה, אחד מכאן ואחד מכאן ואחד ביניהם, שוסות ג' קווים, ימין שמאל ואמצע. ימין שמאל ואמצע זה אברהם, יצחק ויעקב. הבורא הוא ימין והנברא הוא שמאל. והאמצע הוא החיבור. החיבור שבין שניהם. זאת אומרת, בכל דבר ודבר יש להבחין את צד הבורא וצד הנברא ואת החיבור שביניהם. למשל, אברהם זה אהבת השם ויצחק זה יראה. אז גם ימין ושמאל. בחינה של בורא ונברא. יעקב זה השילוב שלהם. כתוב תיתן אמת ליעקב. האמת היא בעיקר באמצע. השילוב של ההופכים. אז בתורה כתוב שאיפה שהיה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, אז שם הקדוש ברוך הוא ידע שגר יהודי, ושם הוא לא צריך להרוג. ככה התורה מספרת לנו. מה הפירוש בזה? הקדוש ברוך הוא צריך שיעשו לו סימנים, ובלי הסימנים הוא לא יודע איפה יש יהודי, איפה יש מצרי. אלא מה? זה לא סימן בשביל הקדוש ברוך הוא, זה סימן בשביל האדם. הקדוש ברוך הוא ודאי יודע, הוא לא צריך שיסמנו לו סימנים. האדם צריך לסמן סימנים. האדם צריך לבדוק עם עצמו, האם הוא יכול ללכת בדרך הזאת של אברהם, יצחק ויעקב. כלומר, שני הופכים והחיבור שביניהם. אם האדם יכול ללכת בדרך הזאת, אז ממילא הוא לא בכלל רשעים בחייהם נקראים איתי. לא מגיע לו מוות כי הוא לא בכלל רשעים בחייהם נקראים איתי. אם האדם הולך במתווה הזה. המתווה של אומות העולם זה או ימין בלי שמאל או שמאל בלי ימין. אבל לא האמצע. ימין בלי שמאל זה נקרא קליפת ישמעאל. ושמאל בלי ימין זה נקרא קליפת עשיו. ועם ישראל תמיד הולך באמצע. כלומר של חיבור כל ההופכים. זה ברור שיש שאלות על זה. בליל הסדר שואלים שאלות. שאלה?
יוסף, שתהיה נשמתו צרורה וצרור החיים. עוד קוף למד א', אני מדלג על ההסברים הארוכים האלה. קוף למד א', למעלה יש זה בנוי בתור כותרות האותיות. כן. ואת הכלי שאתה קורא לו השכינה, הוא כבר קיים. כן. הכלי שנקרא שכינה, הוא לא קיים. הוא תלוי בעבודתנו. זאת אומרת, יש מושג שנקרא בזוהר, נקודה שחורה, דלית בלבנונית הכלל. נקודה שחורה שאין בה שום לבן. אם עם ישראל לא עושים את העבודה שלהם, שזה א', עניין של התורה והמצוות, וב', עניין של אהבה ואחדות, אז הכלי הזה, שהוא נקרא שכינה, הוא כמעט אפס, הוא לא קיים. זה נקודה שחורה שאין בה שום לבן, כאילו שלילי. אנחנו בונים את הכלי הזה על ידי עבודתנו. אנחנו כולנו מהווים את כנסת ישראל. ולפי מצבנו, כך מצבה. זאת אומרת, אם אנחנו עושים את העבודה הנכונה, אז אנחנו בונים את הכלי שראוי להשראת השוכן, ואז זה נקרא שכינה. ואם מצבנו הפוך, אז אין בכלל שכינה. אין כלום. אז זה נקרא שכינתה באפרה, השכינה היא באפר. מה זה אומר? שהחשיבות שלה היא חשיבות של אפר. למה? בגללנו, זאת אומרת, כל הכלי הזה זה כלי של אמונה ואהבה. אז איך אנחנו יכולים לבנות אותו? על ידי שיש אמונה בינינו ואהבה בינינו. אמונה בהשם ואהבת השם. אז זה הכלי ששם מתגלה השוכן. ואם הכלי הזה הוא לא בנוי, הוא להפך, הוא מתקלקל, אז זה נקרא שכינתה באפרה. זאת אומרת, הערכים הללו של אמונה ואהבה הם באפר. מה זה אפר? דבר שכולם דורכים עליו. שכינתה בגלותה, מושגים הללו. ואז אין אפשרות שהבורא יתגלה בתודעה שלנו, בגלל שהתודעה שלנו היא לא בנויה, אז איפה הוא יתגלה? לכן שומרים ממקומך מלכנו תופיע, מה זה המקום? זה המקום. אבל זה אנחנו צריכים לעבוד, בשביל לייצר את המקום הזה. המקום הזה נקרא גם ירושלים. מה זה ירושלים? בצד שמאל של התודעה תהיה יראת השם. ובצד ימין שלמות ואהבה. זה נקרא ירושלים. ירושלים זה כינוי של השכינה.
והשכינה זה הכלי שלנו, זה התודעה שלנו. אז אם אנחנו בונים בתוך עצמנו יראת השם ואהבת השם, אז זה נקרא בניין ירושלים. ואז ותחזנה עינינו ושובך לציון ברחמים. אבל אם אנחנו לא בונים את זה, אז אין לו לאן לבוא. כי אין אור בלי כלי. שום אור לא יכול להופיע אם אין כלי והכנה שתקבל אותו. מעשה, דיבור, מחשבה ורצון. ארבעה רבדים. כשאנחנו מבקשים אחוז ברוך הוא שישרה שכינתו עלינו, אז אנחנו לא מבקשים מפעולה בעצם של הקדוש ברוך הוא, אלא יותר בעצם מבקשים מעצמנו ל... אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא זה אור השם יתברך שמופיע בתודעה שלנו. מזה אנחנו מבקשים. שישרה שכינתו בתוכנו, כלומר, א', שיעזור לנו לבנות את הכלי. ואז ממילא יהיה לנו גם את האור. המושג השראת השכינה, בדרך כלל כולם מכוונים על האור, אבל אין אור בלי כלי. זה לא שייך. זה לא שייך. גם בגשמיות אין אור בלי כלי. כל דבר צריך את הכלי. כן. אז מה השאלה? למה? כי הוא הורג בפעולת ההריגה. נכון. אבל זה לא נקרא, זה לא נקרא גילוי שכינה. גילוי שכינה זה דבר חיובי. זאת אומרת שאור השם יתברך מופיע בנעימות בתוך התודעה שלך. ואתה מתחבר אליו באהבה גדולה, בגעגועים גדולים. כאן זה פעולה כירורגית, כמו מילה, כמו ברית מילה. לחתוך את הרע. לחתוך את מה שמיותר. החיתוך הרע, חיתוך הרע זה גם רעיון. כלומר, איך חותכים את הרע? ככל שאדם מרבה יותר בטוב, אז הרע הולך ומתגלה אצלו. ככל שאדם מרבה בטוב, אז יש יותר התנגדות של הרע, והרע הולך ומתגלה. החיתוך של הרע זה לא כמו בגשמיות, שעושים ברית, שזה עניין של כמה שניות. כאן החיתוך הוא שהאדם מקבל מלמעלה תובנה, שהרע שבו, האגואיסטיות שלו, היא מפרידה אותו מהבורא. אז התובנה הזאת חותכת את הרע. למשל, אם למשל, יהיה איזה משהו או מישהו, שינסה להפריד בינך, לבין הבן שלך. אז את לא תתני את זה בשום אופן. אז זה מבחינתך דבר לגמרי לא לגיטימי.
זה שאת לא נותנת לזה לגיטימיות, זה הפירוש שאת חותכת אותו. אז גם פה אותו דבר. אם אנחנו קולטים שיש מציאות שהיא חותכת את הקשר בינינו לבין הבורא, אז זה אמור להיות לגמרי לא לגיטימי. וחוסר הלגיטימיות, או הכאב הגדול הזה, שאנחנו מרגישים מניתוק מהבורא, הזעזוע הזה שמה אני אתנתק מהבורא, אני לא רוצה להתנתק ממנו. אז זה נקרא חיתוך. זה מצב נפשי. מצב נפשי של זעזוע, שאדם בשום פנים ואופן לא ייתן לאותו דבר לנתק בינו לבין הבורא. עוד פעם תחזור. אם אני אעשה מעשים של מצוות למשל, דברים שצריכים לחבר ביני לבין הבורא, אבל אין לזה את המחשבה שדיברת עליה עכשיו, זאת אומרת, את התודעה הזאת של החיתוך. אני מבין מה שאתה אומר, שאם אני, יש, אם אני בתודעה כזאת, אז גם אם לא מנסים להפריד ביני לבין משהו משמעותי כמו בן, אז אז אני עדיין עושה את החיכוך הזה בכל מקרה, ואני עדיין מפריד את הרע, בכל מקרה. ואם אני אעשה מעשים אבל שאין להם עדיין את הכוונה השלמה הזאת. המעשים של המצוות. כשעושים מעשים של מצוות, אז אדם צריך לחשוב, שמה אני עושה את זה, שמה הבורא ציווה אותי לעשות את זה. בשביל להתקרב אליו. אני רוצה להתקרב אליו על ידי עשיית המצווה. כל המצוות כולם אמורות לפתח בנו אהבת אלוקים ואדם. אז אם אתה חושב את זה, זה טוב. ואז ממילא זה שולל את ההפך. שמה שנוגד לאהבת אלוקים ואדם הוא לא טוב. ברור שככל שאדם יותר מונח בזה ורוצה את זה, אז זה פועל יותר. אבל גם אם אדם עושה את זה בלי שום כוונה, שזה נקרא בשפת הזוהר דומם דקדושה, גם לזה יש ערך. גם הדומם יש לו ערך. היות שזה קדושה. שתי מזוזות הכוונה, שתי הצדדים של הדלת, והמשקוף זה למעלה. זאת אומרת, מזוזה זה מלשון תזוזה. שאדם צריך לזוז מההרגלים שלו. אז יש את המזוזה הימנית. זה בחינת השפעה. אברהם. יש את המזוזה השמאלית שזה בחינת יראה. והאמת, כמו שאמרתי, זה השילוב, האמצע. לכן זה נקרא משקוף. מלשון השקיפה ממעון קודשך. ההשקפה האלוקית נעשית רק על ידי שהאדם מחבר את שני ההופכים. למה? למה? בגלל שאנחנו מחויבים לחבר בורא ונברא. בורא בלי נברא או נברא בלי בורא זה שום דבר. בורא בלי נברא זה לא מציאות. ונברא בלי בורא, ודאי זה שום דבר. אז תמיד צריך לחבר את ההופכים.
כי כל ההופכים כולם נמשכים מה-DNA הזה של בורא ונברא, ימין ושמאל. אז תמיד אדם צריך ללכת בשני הופכים. ככל שהאדם יותר גדול, הוא הולך יותר בשני הופכים. שני ההופכים יותר מקוטבים, ככל שאדם יותר גדול. אדם קטן לא יכול לסבול כיתוב. ככל שאדם הוא יותר גדול, הוא מסוגל לסבול יותר ויותר כיתוב. דרך. אותו הדבר יש את הטוב ואת הרע, בעצם אותו מעשה יכול להיות כמעשה טוב, ואותו מעשה בדיוק יכול להיות מעשה רע, תלוי בסיטואציה או בכוונה. כן. את מה? את מה? הכיתוב הוא למשל, אנחנו לומדים עכשיו. תמיד טוב לדבר על עכשיו. עכשיו אנחנו לומדים. אז מצד אחד אדם יכול לומר, תודה רבה להשם, שזוכים ללמוד את הזוהר הקדוש, דברים נפלאים כאלה. מצד שני אדם יכול לומר, וואי, זה כל כך רחוק ממני. אני, איפה אני ואיפה זה? זה שתי מחשבות הפוכות. ימין ושמאל. ומה האמת? באמצע. זאת אומרת, שניהם אמת. מצד אחד, עיקר עבודתנו היא בימין. חז"ל אומרים, כל פינות שאתה פונה, לא יהיו אלא לימין. אז עיקר עבודתנו זה באמת הצד הנשמתי, האלוקי. החיובי. אז צריכים להודות להשם על זה שאנחנו זוכים ללמוד דברים כאלה. אבל אחר כך, אולי בזמן התפילה, מחר בבוקר, או בזמן קריאת שמע, שעל המיטה, אז אדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, נתת לי דברים כאלה גדולים, איפה אני ואיפה זה בכלל? תקרב אותי קצת, שיהיה לי שייכות לדברים האלה. אז זה נקרא ירושלים. מצד אחד שלמות, תודה רבה, מצד שני ירא, כאילו איפה אני ואיפה זה? זה פחד. מה הפחד? ומה אני, מה יש לי בעולם? מה הרכוש שלי? כן? אז כל דבר זה ככה, צד אחד עבדו את השם בשמחה, כל מגע עם השם שמחה גדולה, צד שני פחד וגילו ברעדה, זה גם שני הופכים, הכל בנוי משתי הופכים. חינוך ילדים, אני הולך עם הילדים שלי רק באהבה, לא אומר מילה רעה, לא מרים יד, לא שום דבר, רק אהבה. לא, אני הולך עם הילדים שלי בתקיפות, צריכים לשים גבולות לילדים, לא יכול להיות שילד יעשה משהו רוצה, אבל צריך לשים גבולות, וצריך להראות במידה מסוימת נוקשות, וחוסך שבטו, שונא בנו. גם שני הופכים, שני גישות הפוכות, אחד מצד הנשמה, אחד מצד הגוף. והרבה אנשים באמת לא יודעים מה לעשות. איך לעשות? ככה או ככה? באמצע. איך אני בונה את האמצע הזה? מתי אני הולך באהבה? מתי אני שם גבולות? לפעמים צריך להגיד איזה מילה חזקה לילד. מתי? איך אני בונה את האמצע הזה? האמצע זה דבר לא קל. יותר קל ללכת בקצוות.
כן, זה ברור, ואין לך את ההתנגדות, את הצד הניגודי. כל עולמנו בנוי מזה, מפני שבכל אטום יש בורא ונברא. כל אטום יש בורא ונברא, שלילי וחיובי. אז ככה הכל בנוי. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, ויקרא את שמם אדם. דווקא שני הופכים. רק זה נקרא אדם. אבל אם אין שני הופכים, זה לא אדם. אז כאן צריכה להיות התאמצות גדולה, להחזיק את ההופכים. כי לא טוב היות האדם לבדו. כל אחד ניזון מההפך שלו דווקא. יתרון האור ניכר דווקא מתוך החושך. כל אחד ניזון מההפך שלו. אז זה ממש ה-DNA של היהדות. אברהם, יצחק ויעקב באמצע. או משה, אהרון ויוסף באמצע. תודה. מה אתה מתכוון להרחיב? נכון. זה קשה. כאילו מצד אחד אתה צריך להכיל כל יהודי. כן? מצד שני, זה שאני מכיל כל יהודי, זה לא צריך להיות על חשבון קיום התורה והמצוות שלי. אז גם פה צריך אמצע. כי יש אנשים שמתבדלים, לא רוצים לסכן את התורה והמצוות שלהם, אז הם מתבדלים, לא רוצים עסק עם אף אחד. רק מי ששייך לברנז'ה שלו. יש אנשים שהולכים בכלל ומתחברים עם הצד ההוא. והכי קשה זה להיות באמצע. זאת אומרת, אני דוגל בתורה ומצוות, תודה, אבל אני גם מכיל את כל האחרים. הרבה דברים שיכולים להראות לנו גם כלא החלה, אבל היא בעצם החלה, או כלא דין, אבל בעצם למה? למה אתה מתכוון? זאת אומרת, אם כשאני שומע החלה, אז באוטומטי יש לי איזשהו דמיון מסוים של החלה, אבל אני מבין עם עצמי שאולי דווקא החלה שהקדוש ברוך הוא אולי מתכוון עליה, שזה מדובר, שמנגד אתה מדבר על תורה ובצבא. גם החסד של הקדוש ברוך הוא לא תמיד נראה בעיני האדם כחסד. זאת אומרת שיש פה שילוב מידי של שני הדברים, וזה לא לבחור פעם אחת וזה או פעם אחת. לא, אבל תיתן דוגמה למה אתה מתכוון, אז נוכל יותר להתחבר. אם נגיד דיברת מקודם על איך כל אתה מתנהג עם הילדים שלו, אז כן. אז זה היה נשמע בהתחלה שזה צריך לבחור פעם אחת ככה ופעם אחת ככה. יכול להיות באמת שילוב, שילוב איכותי. איך זה משתלב בעצם? זאת אומרת, צריך אז להגדיר את הדברים האלה כמו שצריך להבין מה זה אומר, חסד ויראה, אהבה ויראה, מה נכון. מה כל אחד הדברים האלה, נכון. מבחינה אלוהית. כן, נכון. נכון.
זאת אומרת, לא נתנו לבחילתנו ההגדרה על מה כל אחד מהדברים האלה, איך נראה בציון. באופן כללי, אז הדברים מוגדרים בספרים הקדושים. ואנחנו יודעים את זה. יש עניין של לטפח את הילדים כמו שמטפחים פרחים. להתייחס בחיוב. לעודד. ולתמוך. ומתי אני צריך לקיים חוסך שבטו שונא בנו? מתי? לכאורה זה רק בזמנים שהילד נכנס לאיזה אטרף והוא מסוגל לסכן את עצמו ולסכן אחרים. מצב קיצוני מאוד. וב-14 הרי למדנו שאז מבטלים חמץ וסעור. בתורה כתוב חמץ ומחמצת. גם זה זכר ונקבה. שעור ומשארת. משארותם צרורות בשמלותם. גם זכר ונקבה. וישראל מסתלקים מרשות אחרת. ההסתלקות ממצרים וההסתלקות מחמץ ושעור, הכוונה היא הסתלקות מאהבה עצמית. סור מרע, כן. אז לכן בזמן שעובדים, מנקים את החמץ, יש כאלה שעושים כל מיני דברים מפליגים, בחורים או בזדקים, כל אחד לפי עניינו. אבל גם צריך תוך כדי עבודה לזכור שאני מקיים את מצוות השם, ומצוות השם הזאת תכליתה שאנחנו נבאר אצל עצמנו את היצרים השונים, את האהבה העצמית, וכל אחד ואחד לפי הרגישות שלו. גם בעניין של אהבה עצמית, יש רגישויות שונות. יש אדם שעד שהוא לא, אם הוא לא צועק על השני, אז מבחינתו זה בסדר. ויש אדם שלא מספיק לו שהוא לא צועק על השם, אלא הוא גם לא רוצה להרגיש איזה שמץ של טינה בפנים כלפי השם. גם זה נקרא אצלו חמץ. כתוב לא תשנא את אחיך בלבביך. אז גם זה נחשב אצלו חמץ. ניקיון הזה, זה תלוי ברגישות של האדם. בכל אופן, להילחץ לא צריכים. כי נצטווינו בהשבתת חמץ, ולא אבק או דברים כאלה. אז לא צריך להילחץ. צריך לעשות מה שיכולים. בלי לחץ. יש בהלכה מה יהיה אם אדם מוצא עוגיה בפסח. יש כזה דבר בהלכה, שבאמצע פסח בן אדם מוצא עוגיה. יש לו ילדים, יש לו נכדים, דוחפים
אה? זה לא ריבותי. ו? זה לא ריבותי. לא. אז מה, סוף העולם הגיע? לא. אם זה יום טוב, אז שמים עליו איזה נטל. וזה. ואם זה חול המועד, אז מפוררים את זה בשירותים. או שורפים את זה. זה הכל. ולא צריך להיכנס ללחץ. מה? אפשר, אבל אם אתה מפורר אותה. כן. אל תשאיר את העץ הרע שלהם, תפורר אותו. ובארבע עשה. הרי למדנו שאז מבטלים חמץ וסעור. וישראל מסתלקים מרשות אחרת. מי זה ישראל? זה הנפש האלוקית שבאדם. נעקרים ממנו. ומתאחדים במצה קשר קדוש. המצה נקראת קשר קדוש. כי היא מקשרת בינינו לבין הבורא. גם המצה הזאת יש בה סודות גדולים. אבל בפשטות הכוונה להנמכת היצר הרע. זאת אומרת, חמץ זה נפוח. ומצה זה דק. אחר שנימולו, נכנסו בה בסוד המצה. גם מצות, יש לנו שלושה מצות. שלוש מצות. כמו שתי המזוזות והמשקוף. אז זה ג' קווים. אחר שנימולו נכנסו בה בסוד המצה, עד לאחר מתן תורה שעשו פריאה. זאת אומרת, שם במצרים עשו רק מילה בלי פריאה. זה סור מרע, אבל עוד לא עשה טוב. אז, אבל אחר מתן תורה עשו פריאה ונתגלה הרושם שלה. ואז נתן להם קשר במקום עליון, בקשר האמונה, במקום שכתוב, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים. מן השמיים הוא בדיוק, דיינו מזרמפין שנקרא שמיים. זרמפין, הפירוש הוא פנים קטנות. זעיר אנפין, פנים קטנות. פנים קטנות זה כינוי של הקדוש ברוך הוא. כי ההתגלות של השם יתברך אצלנו, היא בפנים קטנות. מציץ מן החרכים. יש מדרגה שנקראת אריך אנפין, פנים ארוכות, ויש מדרגה שנקראת זעיר אנפין, פנים קטנות. ומה ששייך לנשמות ישראל, זה זעיר אנפין. אריך אנפין זה אור גדול מדי. כשמתגלה אור כזה בנשמות, אז זה יכול לעשות שבירת הכלים. אז מה אומר לנו כאן? שבזמן מצרים עשו רק מילה. אבל אחר מתן תורה אז עשו פריאה. פריאה בגשמיות זה שתי פעולות יש במצוות הברית. אחד זה חיתוך האורלה, והשני זה הפשלת האור שנשאר שם, מפשילים אותו לצדדים, בכדי שיתגלה הבשר.
המושג פריאה זה גילוי. כמו המושג הוא פרה את ראש האישה. פרה זה גילוי. פרעו זה גם גילוי. זה לשון פריאה. אבל פרעו הוא רוצה גילוי בלי גבולות. וכאן בקדושה מדברים קשר האמונה. אז נתן להם קשר במקום עליון, במקום שכתוב הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. זאת אומרת, חג השבועות, אז הביאו שתי הלחם בתור קורבן, חמץ, לא כמו בפסח מצה, בחג השבועות הביאו חמץ, לחם ממש. מדוע? היות שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, אז אפשר כבר להשתמש בצורות השונות של הכלים של האדם, בצורות השונות של היצרים והתאוות שבו, בקדושה. כיוון שניתנה התורה, אז התורה מלמדת אותנו איך להשתמש בזה נכון. אז כבר אין בעיה גם לאכול חמץ. אז זה נקרא לחם מן השמיים. אז עוד פעם, שם במצרים היו חייבים להסתלק מרשות אחרת ולהיכנס בסוד המצא. שהמצא הוא קורא לזה קשר קדוש או קשר האמונה. אבל חגר בשבועות שניתנה התורה, אז כבר כן יש אפשרות לשמש בלחם חמץ. אז גם במצא, מה זה קשר? קשר זה ימין, שמאל, והאמצע קושר ביניהם, זה נקרא קשר. אז גם המושג קשר, זה עניין של תיקון קווים, ימין, שמאל ואמצע. מדוע יש שלוש מצות? למה יש שלוש מצות וארבע כוסות? ולמה? למה יש שלושה אבות וארבע אימהות? מה? מה זו? התשובה היא כזאת, בגלל ש... באמת, אם תשימו לב במצות, אז אנחנו חותכים את המצה האמצעית לשתיים. ואז באמת נהיה שם ארבע. באימהות אז יש את שרה, רבקה, ואז רחל ולאה. שניים של יעקב. שניים של יעקב. למה? כי הקו האמצעי הרי הוא כולל את הימין והשמאל, אז הוא בתוכו יש בו שתיים, שזה לאה ורחל. כן? הרי מה זה אמצעי? אמצעי זה שהוא כולל את הקצוות, אז לכן אנחנו מקבלים ארבע. שרה ורבקה היו בעצם באותו... כמו הבעלים שלהם. כמו הבעלים, שרה היא הכלי של החסד, ורבקה הכלי של היראה, הגבורה. תמיד זכר ונקבה, זה אור וכלי. אז
נכנסה לאוהל, בנר דלק. מה, על רבקה? שנכנסה לאוהל אמו. כוונה להמתק. המתקת הגבורות. טוב, נסיים כאן. חג שמח לכולם.